מים מפי הבאר, ריקוד של ספי אביב. אנחנו מתחילים ברגל ימין לאחור. We start with a white foot backward. White and left, and Yamanite right, תימני בימין. משקל סיבוב 3-4, משקל סיבוב 3-4, שלושת רבעי סיבוב, and we're facing on the line of the circle. We're going back Yamanite, and grape wine, 6-7-8, חזור 2-3, and חזור 2 beginning, ולאחור, לאחור, Yamanite right to 3, left turn right, and right turn left, Yamanite left to grape wine, 3 and back with the right, 1 and left and back beginning, 1, 2, 3, 4, לאחור, 2, 3, משקל סיבוב 3, 4, משקל סיבוב 3, תימני 2 וחזור בימין, ימין 2, 3, חזור חלק שני. אנחנו למעשה סיימנו על קו המעגל, אנחנו פונים החוצה, we're facing outside, right to three and inside, left to three, turn right with three steps, מסתובבים ימינה שלושה צעדים, ושמאלה שלושה צעדים. עכשיו הולכים בימין שמאלה, ימין שתיים עלה, back to three, now cross with the right twice, right, and Yamanite left, כל החלק חוזר, ימין שתיים שלוש. facing the center, 2, 3, turn right, 1, 3, ו-1, 2, 3, going with the right, 2, 3, and back, 2, 3, and cross, Yamanite, and again, all this, מים מתוך הבאר, turn right, חם מתוך התנור, תירה-רה-לה-לם, תלידה-תתם, ו-cross, and from the beginning, 1, 2, 3, עם המוזיקה בבקשה. הגעתי לעולם עירום ויחד פוסע לבד וכושל עד אשר הציע לי את מה שנתן לה האל מים מתוך הבאר לחם מתוך התנור חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור של מלח ופלח מפרי העץ אסור בני משוטט בעולם הרחב מצרב בקרה ובחור לא, לא בניתי בית וגם לא נתתי עץ רק ופלח מפרי העץ אסור מים מתוך הבאר לחם מתוך התנור חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור